אביה ותהילה יושבים על הספה, מולם יש שולחן עם בננות וכסף. אביאל שואל את תהילה, תהילה, אם היית צריכה לבחור בין בננות לבין כסף, מה היית בוחרת? תהילה מחשבת. אני חושבת שאבחר בננות. כן, כי אני אוהבת אותם. מה אם אני אומר לך שבכסף אפשר לקנות הרבה יותר בננות? ואז לא היית צריכה לבחור רק אחת, אלא כל הזמן הרבה בננות. הילדים מסתכלים אחד על השני ומבינים את הרעיון. תהילה, עכשיו אני מבינה. תודעת השירות, מגיל קטן.